ברוך אלרון היה אחד הציירים המרתקים ביותר של ישראל. הוא הגיע ארצה ב-1963, כשהוא כבר היה כמעט בן 30, הגיע כצייר שסיים את הכשרתו, הגיע מרומניה, ובארץ די התקשה למצוא את קומו, לא בגלל שהוא לא היה צייר מספיק טוב, אלא בגלל שכל המקומות כבר היו תפוסים. כבר מישהו לימד בבצלאל, אז הוא אף פעם לא לימד שם, כבר מישהו הציג את עבודותיו במוזיאון תל אביב, אז אף פעם לא הייתה לו תערוכה שם, כי כבר היה תור והוא כבר לא היה חלק ממנו. אז אני חושב שזה שאנחנו פה במוזיאון קסטל, ארגנו לברוך תערוכה רטרוספקטיבית שכללה קרוב ל-40 יצירות מהחשובות ביותר שעשה במהלך החיים, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד ראוי וטוב, וכמה טוב שהספקנו לעשות את זה, יחד עם אלמנתו לידיה ב-2024. זו הייתה התערוכה השנייה שלנו, אחרי שחגי ואני הגענו למוזיאון, ובין המוצלחות ביותר. הדבר המיוחד באמנות של ברוך, היא יכולת טכנית פנומנלית, יכולת טכנית שאין לה גבולות. עם עולמות רוחניים, פילוסופיים, שונים ומגוונים. מגוון העבודות של אלרון הוא עצום. זאת אומרת, יש אמנים שאתה פחות או יותר פוגש את אותו מוטיב, פעם אחר פעם, יצירה אחרי יצירה, וכך עשרות פעמים, לא כך אצל אלרון. יש לו מעט מאוד עבודות שאפשר לשייך אותן לאיזושהי סדרה, וגם כשזו אותה סדרה, כמו למשל הסדרה שהצגנו חלק מהיצירות, תנ"ך מנקודת ראות של מבט של האומן של המאה ה-20, הסדרה הזאת, גם כל יצירה ויצירה הן יצירות שונות באופן מהותי. ברוך עבד על איזשהו קו התפר בין הריאליזם הפנטסטי לבין סוריאליזם, הוא לא היחיד כזה. אנחנו כאמור הצגנו עוד כמה אמנים כאלה, מיעקב גילדור שהיה עם ברוך יחד בקבוצת משושה ועד לזאב קון, שגם הוא השתייך לאסכולה זו. ברוך הוא מאוד ורסטילי, הוא ורסטילי גם מבחינת טכניקת הציור שלו, כי הוא עבד גם עם טמפרה על עץ, ולא רק שמן על בד, וגם עשה הרבה עבודות גרפיקה, וגם מבחינת נושאים. מגוון מאוד של נושאים, הוא אפילו כשהוא בראשית שנות ה-90 ביקר ממש ב-91 הוא ביקר ברית המועצות, אז כשעוד הייתה ברית המועצות, אז הוא עשה שם ציורים שבהם ניסה לבטא את תחושת ההתפרקות של ברית המועצות. מי מהציירים הישראלים שאינם מברית המועצות עצמם עשו זאת אי פעם. וברוך עשה את זה. הוא חווה כל חוויה, הוא חווה אותה מאוד עמוק, רוחנית, נפשית, אמנותית, והצליח לבטא את זה בעבודות שלו על הבדים שלו. וכשאנחנו מסתכלים למשל על היצירה הזאת, הנה, עומד פה לא אחר מאשר משה. המשה המודרני, המשה העכשווי, עם הציוד הצה"לי, כמה שהדמות הזאת רחוקה ממשה המקראי שנהוג לחשוב עליו. אנחנו חושבים על הסדרה הזאת המוזיקאים, ואנחנו רואים פה כלי שמנגן בעצמו. אנחנו רואים את המוזיקאי ללא ראש. יש לנו פה כנראה צ'לו או אולי קונטרבס. והאלבום הזה שעשינו בזמנו וגם התערוכה שקיימנו במוזיאון קסטל, לדעתי פתחו לציבור הרחב אמן מאוד מאוד ייחודי, אמן שהייתה לו תחושה מיוחדת של הזמן שאוזל ולכן צריך למהר. האומן שהייתה לו תחושת מחויבות מיוחדת כצייר, ויש לו דיוקן עצמי, בדיוק כשהוא עומד במסיכה, הרי כולנו זוכרים את התמונה המפורסמת של אייזק סטרן, שבמסיכה ממשיך לנגן את השקון של באך בתיאטרון ירושלים, והנה ברוך אלרון צייר את עצמו, הוא עומד במסיכת גז, הוא ממשיך לצייר. הוא הגיב בתמונותיו גם לאירועים הקשים של תחילת האינתיפאדה, וגם למלחמת לבנון. והאזרחות הזאת, תחושת האזרחות הכל כך אותנטית, שהייתה אצלו, באה לידי ביטוי בעבודות הציור שלו. הוא כמה שמצד אחד הוא היה מחובר למורשת האמנותית החל מהרנסנס וימי הביניים, מצד שני הוא היה מאוד מחובר באופן אקוטי, חי, נושם למה שקורה בחברה הישראלית כנגד עיניו. ואני חושב שכשהלך לעולמו, אנחנו השנה בדיוק נציין 20 שנה מאז שהלך לעולמו, החברה הישראלית, התרבות הישראלית, איבדה צייר בחסד עליון, איבדה אמן גדול, ואני חושב שחשוב מאוד לכלול גם את שמו וגם את יצירותיו
כחלק בלתי נפרד מצאן ברזל של התרבות הישראלית. מאות רבות של מבקרים היו אצלנו, גם הגיעה אלמנתו של האומן לידיה, גם הגיעה דוקטור דליה האקר אוריון, והיה מאוד מרגש שהם הגיעו יחד לארח אותנו בתערוכה שבלעדי לידיה לא הייתה בוודאי מתקיימת. נוסף ליצירות מאוסף משפחתי, אנחנו גם הצגנו יצירות מאוספים פרטיים, מה שאנחנו מנסים לעשות כל הזמן, כך היה גם בתערוכות של שמואל בונה וגם בתערוכות של יוסף אסטרובסקי. כל פעם אנחנו מביאים את היצירות מהאוסף המשפחתי, ויחד לאוספים הנוספים כדי להשאיר, כדי לתת את התמונה המלאה ככל שרק ניתן של אותו אמן שאנחנו מציגים, וכך היה גם בתערוכת ברוך חדרון, וכמה טוב שכך.